אהלן חברים, כאן שמולי ממרכז המחשבים. חשוב לי לציין, אף חברת מחשבים לא נותנת לי לא מימון ולא שום תמיכה בכדי שאני ימליץ עליהם יותר או ימליץ פחות. כל מה שאני אומר זה באמת דברים שאני מאמין בהם, וכל מה שאני ממליץ, אם זה בעיקר על מחשבים עסקיים, זה נטו מהניסיון שיש לי. יאללה, בואו נתחיל. לקוח ביקש מחשב למשרד שלו, שגם יהיה יפה וגם ייתן ביצועים חזקים לצרכים שלו. המלצתי לו על מחשב All-in-One ThinkCenter של חברת לנובו, מעבד i7, 16 RAM ו-512 SSD.